ארביגמן, הכדור בורח לו, עושה אבל איכשהו את הסיבור, היינו בה יוצא מצוין. זה הצלה של שער בטוח. הרי לכם כל הפתעה גדולה מאוד, ניצחון חשוב מאוד. היו בן... ומחפש ומוצא את אלפן ואלפן לא מצליח להבקיע. זה היה אולי חוליבות, שולח את הכדור פנימה לסער, יציאה נהדרת של אינוגבה. הלו, עם הכדור פנימה, אינוגבה לוקח את זה שוב מגיא מנמי, כדור טוב למלמד, פועל, אינוגבה עודף, זווית לא פשוטה, מלמד לוקח פיתה, ברגל שמאל, אינוגבה במקום. פועל חיפה מחפשת את השוויון, הנה ממן לארביגמן, הכדור בורח לו, עושה אבל איכשהו את הסיבור, אינוגבה יוצא מצוין. איזה הצלה של שער בטוח. זה היה מסוכן מאוד, הנגיחה. אין שום בעיה. Thank you.
בניצל, עוד כדור אחד מסוכן ואין עוד פעם נפץ על הקרן בעיטה פנטסטית שמשגר שרדת שמיר אחד עם החלק הדמיני אחמד עבד הולך על בעיטה לשער ועד תוך פעם לקרן שמע, יש קבוצה אחת שמחרפת עכשיו עובר הרי הנה מגיע יצחקי ויצחקי עובר עדיין יצחקי בועט אל השער כדור קרן גם אצל סנמישן שוב יונת הכהן משתחרר ועכשיו מוציא את הרוחב והעיתות בה העיתות בה מונע שם אולי מאחד מהם יונת הכהן מול סניר משען ברגל שמאל עדיפה של העיתות בה גלפן עם הריבר שלומי אזולאי מנסה ליפור Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you? ברגל שמאל החלשה שלו, מכין את הגוף, הוא לא שולח את הרגל ככזאת עוצמה, הוא עוצר אותה בסיום הביתה ולכן... ומתעלה ל-4-0 בשערים, סבו! 3, מספיק, די נוטפה. ושוב, הכדור קרן, ביתר מגיע למצב. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through?